כל כך יפים, מי יודע? ואין שום טעם לבולי, אף אחד לא שומע. אז הם ארזו חצי הגז, עלו על אוטו למרכז. אז רק תבואו למסיבה של הפיג'מות, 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 ג'מות, ג'מות. אילן, תענה. אני לא יכול, אני עסוק שודד יענה. אני באמצע שידור חוזר של דוב אלבוים, בחיים לא עונה. ברור שאני יענה, נכון? ברור, צפוי, לא? הלו. כן. מה להיום? מה זה, מתיחה של ילדים? הלו. כן, אמרתי לכם, אנחנו לא מעוניינים. כי אני אומן, אני לא עושה את הדברים. כמה? היום? אוקיי. כן, אנחנו נהיה שם. ביי, ביי. אתם לא תאמינו. הכרה אחת של נינט זה פוטושופ. דוב אלבוים חוזר לעונה חדשה. לא. רוצים שנעשה פרסומת לפיג'מות ומוכנים שנשיר שיר מקורי. אתה רציני? כן. זה סוג חדש כזה של פרסומת, מהיום להיום. מצלמים את זה היום ומשדרים את זה היום. ואתם לא תאמינו כמה מוכנים לשלם לנו. 1.5 שקלים. כמה? 1.5. יפה! מה זה הביפ הזה? אנחנו החלטנו בשביל ששחקנים מסדרות אחרות לא יצחקו עלינו לצנזר את הסכומים. חכם? לא חכם, קובי. יפה! תגיד, קובי, זה מספר ראשוני? לא יודע. אבל תדע לך, אילן, שאם היית נותן לפרדין לנהל את המשא ומתן, היינו מוציאים לפחות שקל. אתה יודע מה, במקרה הרע שקל, אבל גם שקל יכל להיות נחמד. 1.5 שקל לא מספיק לך? לא יודע. אני הולך לקבוע עם דנה חזרה עוד דקות. יפה! לכובע שלי פינות, פינות לכובע שלי. תודה על התחקיר הזה. הם כבר עשו היום? הם חשפו את השודד הסולד. זה אחד שסולד מכל מיני דברים. ועכשיו בדיוק הם הולכים לתפוס אותו. תראי איזה קטע, 2 ילדים שונים כתבו על התוכנית תחקירים הזאת. והאפי רינת הזה הוא כזה מה זה? מה קרה פתאום? לאן זה נעלם? איפה האפי? פרסומות, חכה רבע שעה והוא יחזור האפי שלך. מה רבע שעה? איך רבע שעה? מה נמוסטו של רבע שעה? הכל חוץ מלהפריע לי להתכונן להיסטוריה. אני בכלל לא מבין אותה של הפרסומות. מה חושבים שאנחנו מטומטמים? איזה בחורה יפה. מעניין מה היא מוכרת. וואו, שיגעון, יש לנו פיג'מה, נוחה של המיליון. אני נדהמת. פיג'מה יפה, פיג'מה מהממת. מבצע חד פעמי ורק היום, פיג'מה של מיקי מאוס ב-30 שקלים, לא כולל דגמים ארוכים ואין לנו כפל מבצעים. יפה! נו, איך היה? יפה! אין סיכוי שהם לא קונים את זה. 1.5 שקלים? נחמד. אני יודע מה אני הולך לקנות עם זה? פוסטר של דוב אלבוים. יו, איך ידעת? שלום, זה הרשות השנייה, שלום לכם. אני רציתי בבקשה להתלונן על הפרסומות שלכם שמפריעות לי לראות את התוכניות תחקירים שאני כל כך אוהב. כן, כל מיני פרסומות שהפקתם וחצי שמפריעות לי באמצע. כן, גרי, גרשון מנדלבאום, כן. תהי בטוחה שאני אחזור אלייך. יום טוב גם לך. מה קרה? אני אומר שצריכים לפחות תלונות לפני שהם עושים משהו. תלונות, אין מצב. מקסימום. כן! אני אראה להם תלונות, בבקשה, שימי לב. שלום, זה רשות שנייה, שלום, מדבר גנרל אייזנהורן מרחוב מאסטר שמיט מבאר טוביה. אני רוצה להתלונן על הפרסומות. תודה רבה. אני אראה לה מה זה. שלום, זה רשות שנייה, מדברת סולמית מלוני משמר כפריהו ואני רוצה להתלונן על הפרסומות. תודה רבה. אני אראה להם מה זה. שלום, זה רשות 2, כן? אז אני רציתי להתלונן פרסומות. זה ניסים גרמה. פרסומות, חרא. כן. נהדר, יצא. באמת? ורגע, מתי זה משודר? אם לא יקרה משהו לא צפוי, אז היום בערב. רגע, ומתי אנחנו מקבלים 1.5 שקל שלנו? זה יוצא שיתף פלוס. $1 ירד. אני רוצה מתלונן פרסומות. חאלד חוסייני, אוספאי,
אני עושה פעיל. מעוספיה. לא, אני לא בבית כרגע. אני אוכל חומוס באבו גוש. חאלד, איפה גרי? אין לי עצבים להסביר. מסך שחור! מסך שחור! רציתי להבהיר מספר דברים לגבי הסצנה הקודמת, אבל לאחר חשיבה עמוקה וקפדנית הגעתי למסקנה שלא, לא בא לי, לא רוצה להסביר לכם, בסדר? היי. נו, איך היה? מה אמר שהיה? נראה לי נחמד להופיע בפרסומת. מה זה? תגבירי. עקב תלונות קשות שספגה הרשות השנייה, כנראה מהערב לא ישודרו פרסומות. אני לא מאמינה. אני דווקא כן, בעונה הקודמת קרו דברים הרבה יותר לא צפויים. שים דובלבוי. אתה אובססיבי? כן, אבל לא בשבתות וחגים. תזכיר לי מה זה אובססיבי? עוד לא שודרנו. מה, לא שמעתם? הלו. מה? אבל, רגע, מה עם וחצי שקל שלנו? מה בוטל? הם ביטלו את כל הפרסומות, היו מלא תלונות. כמה? תופסים אז דובלבוי לפחות. ועכשיו למבזק מיוחד, אנחנו עוברים בשידור חי לאפי רינה. כן, אנחנו נמצאים פה עם המשטרה שניות ספורות לפני חשיפת הפרשה שזכתה לכינוי הנודניק מתל אביב. מה זה? הקיר הזה מאחוריו נראה לי מוכר. לרשות השנייה הגיעו היום שיחות טלפון ממתלוננים שונים לגבי הפרסומות. תחקירן התוכנית יצא לשדר וגילה שכל השיחות הגיעו ממקום אחד. אילן, תתקשר לגרי. בעוד דקות ספורות המשטרה ואנחנו ניכנס פנימה. לא עכשיו, יש משהו טוב בטלוויזיה. לפחות באמת פרסומות. קדימה. אני מניח שאתה גם גנרל אייזנהאואר מרחוב מסרשמיט באר טוביה. גנרל אייזנהאואר, ולא, אני לא, מה פתאום? וזה באר טוביה. רע, קחו אותו. רגע, שנייה, אתה לא נפטרת בתסריט הקודם. ראית מה זה? שני ילדים שונים חשבו עליי, מה תגיד על זה? כנראה אתה תופס נפח מאוד גדול בחיים שלה. ועוד משהו לפיג'מות, שלא תחשבו שאתם לא עושים כלים. גרי שלם 50 שקלים קנס ויצא מזה. תראה את הידיים שלי. מזל שזו פעם אחרונה שאנחנו שוטפים כלים בפרק הזה. יאללה, פספוסים. איזה משודר? אם יקרה לו משהו צפוי, זה משפט בעברית אני צריך לתת. כן, משהו שנוכל... רצוי משהו שיהיה אפשר להגיד. לרוב בשבתים וחגות. לבד על הגג, שבתים וחגות.